טוב, נתי, כותרת נוספת שלך. אתה מדווח על שורת החלטות ולחצים שהופעלו נגד ישראל בכינוס האחרון של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית. כן, זה הכינוס ה-66 במספר, ואם יש דברים דחופים יותר לאותה הסוכנות, כמו המתקן הגרעיני בזפוריז'יה באוקראינה, אולי הסכם הגרעיני עם איראן, אז כנראה שלא, כי אנחנו מדווחים היום על כמה החלטות שהתקבלו במועצה של הארגון הזה, המועצה האחרונה. זה לא רק הדרישה הקוויטית שהתקדמה צעד נוסף להכניס פקחים למפעל הטקסטיל שלנו, לקריה הגרעינית בדימונה, אלא גם החלטה מצרית שכבר עברה תהליך אישורים מסודר כבר בכינוס הזה, והיא צפויה ככל הנראה לקבל אישור סופי בחודשים הקרובים, להכניס את ישראל כמו גם כמה מדינות נוספות שלא לכולן יש תוכניות, כמו שיש בקשה של המצרים. גם בקשה של המצרים. נכון, להכניס את ישראל לתוכנית פיקוח, כפי שאמרתי, הם לא רצו שזה יראה כמו בקשה אנטי-ישראלית, אז הוסיפו עוד כמה מדינות, לא לכולם יש את אותם מפעלים או קירות כמו שלנו יש, ותשים לב, יונתן, ההחלטה הזו, הבקשה הזו של המצרים, עברה ברוב של 117 מדינות שהיו בעד, 7 מדינות שנמנעו, ורק מדינה אחת שהתנגדה, שזו כמובן אנחנו. אז אתה יודע, תמיד מעניין לראות איך בכל הארגונים האלו, ברובם, הבינלאומיים, הפורומים הללו, תמיד איכשהו מוצאים דרך להכניס את ישראל, ואם אפשר גם להעביר כמה החלטות על הראש שלנו, אז מה טוב.